אני סמל מיני, אני סמל מיני. אתם לא מבינים איזה ערב היה לי אתמול. טיל! בנות עפות לי בשמיים, כוסיות באוויר, בלונדינית, הבאתי אחת בלונדינית בשיער שחור. טיל אבל, הבאתי לך קטנות, ב-68, 340 הפוך, הקיר בתוך הנעל, רגע, סגירה, קטנות, 420 בטנגות, וג'יזים, וכל זה 1,200 שקל, בסומו, מדהים, איזה ערב. מה אתה משוויץ? אני סמל מיני, אני סמל מיני, כן אני סמל מיני, כל הבנות שבעולם כנשי כושר גופני, אז במיטה לא רוצה את דני ולא את משה, תביאו את חני ואת הנערה שמה ג'וזט, ומחול תביאו לי את קלודיה שיפר ונעמי קמבל. אמרתי פישי הגדול הוא סמל ימין בישראל, וכל אחת במדינה רוצה אותו לקבל.